הבנת, אבל זה, חוץ מזה, חוץ מזה... אני אעשה במהלך התוכנית. הכל על הכיפק. יופי. תודה רבה לך. אני רוצה להכיר לך את קרן קיבוביץ', מנהלת מחלקת ממשל תאגידי, רגולציה ותגמול. כן, סתם שזה ארוך. אפשר להתלונן גם על זה אם רוצים. אוקיי, אני יכולה. אנחנו מדברות הבוקר על שכר הבכירים, שבשנה האחרונה נרשמה עלייה, אבל זה הולך כנראה לרדת. כן. זה הולך כנראה לרדת. אכן נרשמה עלייה, אבל היא לא כך משמעותית. בכירים בחברות ציבוריות. כן, למעשה בדקנו את שכר הבכירים בתל אביב 125, וראינו שהשכר הממוצע הוא כ-3.5 מיליון לבכיר. לכמה? לחודש? לא, לא. 3.5 מיליון לשנה. אוקיי. זה נשמע פחות, פחות נורא. שמרים מנחים שידים. זה עדיין הרבה. כן. כן, ואנחנו מסתכלים, כשמסתכלים על שכבת המנכ״לים, אז אנחנו מגיעים לכ-5 מיליון, 5.2 מיליון שקלים בשנה. אבל אכן המגמה היא מגמת ירידה, אני חושבת שזאת שנת השיא, זו השנה האחרונה שאנחנו להערכתי נצפה עלייה בשכר הבכירים. כמה זמן, תוך כמה זמן ראינו את העלייה הזאת? כלומר, מאיזו משכורת לאיזו משכורת זה הגיע ובאיזה פרק זמן? כי הייתה תחושה של עלייה מאוד מאוד מהירה בשכר הבכירים. בשנים האחרונות. זה תלוי, היו שנים טובות יותר, שנים פחות טובות, גם זה מאוד תלוי בביצועים של השוק, יש שנים שהחברות מראות ביצועים הרבה יותר גבוהים, וזה מאוד נודעתי, בסך הכל הייתה עלייה, בטווח הארוך הייתה עלייה שיחסית מתונה, כל שנה אנחנו רואים יותר ויותר, בוא נגיד שבעשר או 15 שנה האחרונות, אבל השנה חוקק, נכנס לתוקף חוק שכר הבכירים שמגביל את השכר בחברות פיננסיות, חברות בבנקים, בחברות ביטוח, עד ל-2.5 מיליון שקלים בשנה. זה הולך להשפיע גם על שכר של בכירים בחברות אחרות. בהחלט. מאחר ואותן חברות פיננסיות משקיעות גם בחברות אחרות מכל ענפי המשק, אז בעצם הם אלה שמצביעים על השכר בחברות האחרות, וברגע שלא מאשרים את השכר של המנכ״ל שלהם, מנכ״ל הבנק או מנכ״ל חברת הביטוח מעל ל-2.5 מיליון, הם לא ממהרים לבוא ולהצביע על שכר שהוא גבוה יותר. ולכן זה ישפיע על כולם. דיברתי פעם עם אחת מהמנכ״ליות הבחירות במשק, שאמרה לי, זה שוק חופשי, בסופו של דבר כדי להביא את האנשים הכי טובים, אנחנו נלחמים עליהם, ובמקום לבוא לעבוד בחברה ציבורית, אז הם ילכו לעבוד במקום אחר, ושם ירוויחו כסף, ואנחנו נפסיד את האנשים הטובים. נכון, היא צודקת ב-100%. כי בסופו של דבר, השכר, אמנם זה נשמע מאוד פופוליסטי, מה, הם חזירים, והם מקבלים המון כסף, בוא נגיד שאולי לגברת כהן מחדרה זה נשמע סכומים מטורפים. אבל גם לי, ברמת השרון זה נשמע סכומים מטורפים, אוקיי? אבל אנחנו צריכים לזכור שזה המחיר שנקבע בתחרות חופשית. כשיש היצע של מנהלים ויש ביקוש לאותם תפקידים, בסך הכל אותם מנהלים מוכשרים יכולים ללכת ולעבוד בענפים אחרים, יכולים ללכת ולעבוד בחברות שהן לא חברות ישראליות, יכולים ללכת ולעבוד בחברות פרטיות. ולכן, בגלל שיש את החופש הזה, יש את התחרות הזאת, על אותם מנהלים מוכשרים, יהיה הרבה יותר קשה לבנקים ולחברות הביטוח לגייס את אותם מנהלים מוכשרים ולשמר אותם, וזה נכון. כי יש להם אלטרנטיבה. אנחנו לא תמיד יודעות אם הם כאלה מוכשרים. אנחנו, כעם, נקרא לזה, אנחנו רוצים שאותם אנשים שמשקיעים את הכספים שלנו בפנסיות ובקופות הגמל, יהיו האנשים המוכשרים ביותר. על זה אני לא חושבת שאנחנו רוצים להתפשר. ובסופו של דבר המחיר הזה הוא מחיר שוק, הוא מחיר הוגן שנקבע בתחרות חופשית, וכשהמחוקק בא והתערב בעצם הוא יצר איזשהו נזק בהתערבות הזאת, למרות שזה לא פופוליסטי לומר את זה, אבל הוא יצר נזק כי בעצם אנחנו כבר רואים בריחה של מנהלים מאותם מוסדות פיננסיים. ואם המשכורות היום שבו יש הרבה בריחה לחול, מי שלא מקבל את השכר שמתאים לו כאן בישראל פשוט... כן, יש גם הרבה אלטרנטיבות בארץ, קרנות השקעה פרטיות. לסיכום, באמת אם יורידו את המשכורות למשל של מנכ״לי הבנק, זה ישפיע עלינו, העמלות שלנו יהיו נמוכות יותר או שאין קשר בכלל בין הדברים? קשה לי לזהות את הקשר בין הדברים. הבנתי, אז טוב, הבנתי. אז בכל מקרה אנחנו לא נהנים מזה. לא, אז השכר של הבכירים, בין אם הוא נמוך או גבוה, לא משפיע עלינו בשום צורה. כן משפיע עלינו בצורה, באופן עקיף יותר. בסופו של דבר, אלה לא הסכומים הגדולים. זה לא... זה מאוד, שוב, זה מאוד פופוליסטי לדבר על זה, וכמה הם מקבלים לכיס שלהם, אבל שם לא הבעיות שלנו, בוא נגיד ככה. לא מזה אנחנו צריכים להיות מוטרדים. קרן, תודה רבה לך. תודה לכן. ואנחנו פרופסור, עם כן. פרופסור אהרון אגרנט, בוקר טוב, בוקר אתה פרופסור טוב. לפיזיקה יישומית באוניברסיטה העברית, ואתה מספר לנו על טכנולוגיה חדשה.